גדר המשרביה שלנו, כן, כן, גם בבית ספר לקומנדו. צבא ההגנה לישראל מתרגש ביום כזה ששחררנו 2 חטופים, לראות את התקווה, גדר לעד, תראו איזה יופי. פארק הלוחמים שלנו, שגם את הגדר אנחנו ביצענו, שתרמו כנראה משפחת ריינולדס, יישר כוח. תראו, הפכנו את זה לאולם אירועים. הגדר המדהימה שלנו יודעת להבליט כל דבר. דרך אגב, הגדר הזו כבר קיימת כאן 2 והיא עדיין חדשה. מה שביצענו חדש זה את המשרביה היום. תראו איזה יופי, מטורף. פה משרביה גובה 135, כאן משרביה גובה 95. מתרגש שוב לצלם את בית הספר לקומנדו. ערב טוב, סיום התקנה. עם ישראל חי, יחד ננצח.